הולך להציע איזה נעליים, הוא יוצא עם ילדה בת 20, אח שלי, אתה יודע מה הוא עובר? הוא כל היום סביבה כמו שאול הצלם מצלם אותה לטיק טוק. היא גרה אצלו בבית, היא לא יודעת לעשות חינה, אתה יודע מה הוא הולך לעבור? מה תזמין לו לחתונה? את מני ממטרה שיופיע, ילדה! נו, זה זווית, איזה רזיתי, עליתי 10 קילו. יש לי אכילה רגשית, שמתי גם את הרגש עם טחינה ועטלה. אני מארח אנשים על הסצנה, מביא את מיילי, מדבר איתו על הסצנה, איך היא השתנתה, נביא את אסטריקס, נדבר איתו על טרנס, נביא את שלומי שבת, נדבר איתו על המוזיקה, נדבר איתו על העוולה, על העמלות שנעשות בעולם הזה, איך הידרדרנו מאריק איינשטיין לעדן בן זקן, שירים על וודקה רדבול. מה החסות מהקבינה של המסעית שלי, הגעתי לארץ נדרת, איזה חסות אתה רוצה? תשים אותי עם מיקרופון, תן לי ללכלך על כל החרטות שיש במדינה הזאת.